בואו נפתור את השאלה הבאה בפיזיקה, בתוך המכינה של המכינה היהודית להנדסה, אוניברסיטת אריאל. טוב, יש מטוס, מטוס קרב משחרר פצצה בגובה 220 מטרים מעל פני הקרקע. ברגע השחרור המטוס נע במהירות 720 קילומטר לשעה, אז כבר את הדברים האלה אנחנו צריכים לדעת. 720 קילומטר לשעה אנחנו נהפוך למטר לשנייה על ידי חלוקה ב-3.6. בסדר? ואז אנחנו נקבל שהמהירות היא 200 מטר לשנייה. ובכיוון היוצר זווית של 30 מעלות מעל לאופק, זו הזווית. אז נח את התנגדות אוויר מרגע שחרור הפצצה ועד סף בידה, ותתחיל לענות על השאלות הבאות. אני, לפני שאני עונה על השאלות, אני מנתח שאלה. את כל מה שאני יכול למצוא, אני מוצא. טוב, מה שמדובר פה, שחררת הפצצה פה, מהירות 200 וזווית 30 מעלות. בדברים כאלה אנחנו צריכים להבין שמדובר בזריקה זוויתית, זריקה משופעת, ואותה אנחנו נפרק לפי רכיב אנכי, זה, ולפי רכיב אופקי. בוא נתחיל מהרכיב אופקי, כי הוא יותר פשוט, מדובר מבחינתנו במהירות קבועה, לאורך כל האופק, בסדר? מהירות קבועה. איך נמצא את המהירות? פה זה 30 מעלות, כן, זה משולש, זה 200, זה 200, זה 30 מעלות, משולש ישר זווית, טריגונומטריה, אנחנו בעצם רוצים את הניצב ליד. אבל כבר תתרגלו שזה 200 כפול סינוס, קוסינוס 30, בסדר? ניצב ליד, וזה יתר, אז 200 קוסינוס 30, כמה זה? 173.205, ניקח שלוש ספרות אחרי הנקודה, זה תמיד יותר בריא, זה גם יהיה יותר מדויק לתשובות שבחוברת. מבחינת הרכיב האופקי, המטוס טס, הגוף נע באופן קבוע במהירות הזו. לגבי רכיב אנכי, מדובר בזריקה אנכית כלפי מעלה. זריקה אנכית כלפי מעלה, ולכן התנועה תהיה ככה. המהירות ההתחלתית תהיה זו, מה היא? פה זה V, כלומר 200, סינוס 30 ולא קוסינוס. 200 כפול סינוס 30 זה 100. אז מבחינת הרכיב האנכי יש לנו מהירות התחלתית V0 שווה 100. אני אסרטט את זה. פה זה הקרקע. זה, אמרנו באיזה גובה הוא היה מעל הקרקע? 220 מטר. ומפה מתחיל לנוע. בסדר, אנחנו נקבע את הכיוון החיובי כלפי מעלה, כיוון החיובי כלפי מעלה. המהירות שהוא נע זה כלפי מעלה, לכן המהירות היא חיובית, אבל הוא מעט, ולכן התאוצה שלו, כלומר G, זה מנוגד למהירות. אז מה יהיה G? נסמן אותו מינוס 10, כי הוא מנוגד למהירות. בואו נראה מה אנחנו רוצים לחשב למשל. את הזמן ואת המהירות בפגיעה עם הקרקע, כמה זמן עד שהוא הגיע לקרקע, ואת המהירות מבחינת הציר הרכיב האנכי בפגיעה בקרקע. אז אנחנו יודעים שה-X או ה-H, כלומר ההעתק, הוא מינוס 220. למה מינוס 220? כי נקודת האפס קבענו שהיא פה. אנחנו קבענו, בסדר? זה אנחנו קבענו. נקודת האפס היא פה, והוא מתחת לנקודת האפס, לכן ההעתק הוא מינוס 220. בואו נציב את זה בנוסחת העתק זמן. כלומר, מינוס 200 שווה, מינוס 220 שווה, לוי אפס כפול T, ועוד GT בריבוע חלקי 2. ה-G שלנו זה מינוס 10, חלקי 2 זה מינוס 5. אנחנו נפתור, יש פה משוואה ריבועית, נפתור אותה, נקבל T שווה 22 ו-T שווה מינוס 2. כמובן שאנחנו צריכים T שווה 22, לזמן יש גודל, אין כיוון. אז לכן התשובה שלילית היא לא מעניינת אותנו. אז ייקח לו כמה שניות, ייקח לו 22 שניות להגיע עד לקרקע. בואו נראה מה תהיה המהירות שלו. אז הנוסחה היא VT שווה V0. ועוד AT או ועוד GT, במקרה שלנו, G זה מינוס 10 כפול T. מה זה ה-T? זה 22, אז 100 מינוס 220 שווה מינוס 120.
מבחינת הרכיב האנכי, הוא יפגע בקרקע במהירות מינוס 120 או 120. למה מינוס? כי אנחנו קבענו שהכיוון החיובי למעלה, המהירות כרגע הוא למטה, הוא הכיוון מהירות שלו לפה, ולכן אנחנו קבעים מהירות שלילית, כן? כי היא מנוגדת לכיוון החיובי שלנו. מה עוד אפשר למצוא? כן, אפשר למצוא לאיזה מרחק אופקי הפצצה תגיע, כלומר את כל האורך הזה. איך? אנחנו יודעים שהמהירות האופקית שלו זה 173.205. וכמה זמן נמשכה כל התנועה עד הקרקע? כבר חישבנו קודם, זה 22 שניות. אז יש לנו מהירות קבועה לאורך 22 שניות. מהירות כפול זמן נותן לנו אורך או מרחק. אז בואו נראה כמה זה. וזה 3810 מטר. כן, אז כל זה 3810 מטר. רואים את הדברים האלה תמיד תוכלו לחשב אוטומטית, גם בלי לקרוא סעיף, סעיף, שאלה, שאלה. בואו נראה. עכשיו, אותה פצצה או טיל פוגעים בקרקע. הנה, פגיעה בקרקע, וזו המהירות וזו הזווית. זו הזווית. מבחינת קו האופק, מתחת קו האופק. אני יודע שהמהירות לכיוון האופקי היא מהירות קבועה, והיא לא משתנה, והיא 173.205. מה קורה עם המהירות בציר Y בכיוון האופקי? היא 120. לא חשוב המינוס, המינוס אומר כאילו מנוגדת, זה 120. בסדר? אז יש לנו פה משפט פיתגורס אפשר לעשות, כאילו הניצב הזה, אתם רואים, הוא גם 120, אז יש לנו ניצב בריבוע וניצב בריבוע שווה ליתר בריבוע. אם נעשה 173 בריבוע, V שווה 173.205 בריבוע, ועוד 120 בריבוע, ונוציא שורש, נקבל שהמהירות היא 210.71. אז המהירות פגיעה בקרקע זה 210.71. באיזה זווית? בואו נראה, נקרא את הזווית הזו. זה ניצב מול חלקי ניצב ליד, כלומר 120 חלקי 173. טנגנס אלפא זה 120 חלקי 173.205. ומפה אני יכול להוציא את אלפא. אני מדלג על החישובים האלה לעשות אותם שלב שלב. נקבל שזה 34.7. אלפא שווה 34.7. זה 34.7. אז אני אכתוב 34.7 מתחת קו האופק לכיוון שמאל, בסדר? או משהו כזה. אבל בחוברת הם כותבים את הזווית, בואו נראה לאיזה זווית הם מתכוונים. זה הקרקע שלנו. אז ביחס לאופק הם מתכוונים לכל זה, לכל הזווית הזו. אז הם עושים 180 ועוד 34.7 ומקבלים 214.7. אבל אפשר לענות בצורה הזו והכל בסדר. בואו נראה את השאלות ששואלים. מהו הרכיב האנכי של מהירות הפצצה על סף פגיעתה בקרקע? מהו הרכיב האנכי? זאת אומרת המהירות פגיעה בקרקע, חישבנו את כל הדברים האלה, אין צורך לחזור על זה. מהו כיוון תנועת הפצצה על סף פגיעתה בקרקע? אולי כן צריך לעזר, יש לחשב את הזווית. מה כיוון תנועת הפצצה על סף הפגיעה בקרקע? זה בדיוק מה שעשינו פה. באיזה מרחק אופקי מנקודת השחרור פוגעת הפצצה בקרקע? זה מה שעשינו פה, זה יצא לנו 3810. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. תיכנסו לאתר קיבינימטיקה ותצפו בעוד פתרונות מספרי לימוד במתמטיקה ופיזיקה. ביי, להתראות.